שלום. כן, מה אני אוכל לעשות? הגעת לזה כדי פותח בתארת ועוד שאתה אותי? שמעתי שאתה פותח בתארת, אפשר לבוא לך? בוודאי. קבעת פגישה? בוודאי. כן, לא קבעתי פגישה, אבל ככה ספונטני כזה. אתה מהאזור? אתה גר בחלון? אני באזור, כמה דקות אצלך. איזה כפר נשמה, אתה יכול להגיע לכאן, תעלי קומה שלישית ובדלת, אני אקבל אותך בברכה ובהצלחה, בשורות טובות, בשורות טובות. אין בעיה, בשורות טובות, בשורות טובות. הרה קרישנה, הרה קרישנה, הרה קרישנה, הרה קרישנה, הרה קרישנה. יבוא? שלום. שלום עליכם, שלום עליכם, שלום עליכם. בראבו אתם... כפרה עליק, כפרה עליק. כפרה עליק, אני שמעתי שאתה פותח בתארות. נפתח את התחת של מותק. אתה יכול לפתח לי בתארות? יורק עליו של מותק. אני לא יורק. אתה יכול לפתח לי בתארות? אני יכול לשם לקראתך? בנעליים בוא תשב לידי. אין בעיה, בסדר, אין בעיה, אין בעיה. אין בעיה, אין בעיה. אני אשב לידך, תפתח לי בתארות, אוקיי? שלום לך, אני רוצה שאתה תפתח לי בתארות ותגיד לי את העתיד שלי. אולי קם תזכתרי. היה מבין. לא אנגלו. אני באתי למדינה הזאת כפרה. אני מדבר באנשים טובים, תמיד צריך. עוזר אותם, יש לזה בעיות בארץ. ואתה, בעיה שלך, שים בשולחן, לא צריך לפחד, לא צריך בעיות. אני נשמות, עושה עלייה, יורד, עלייה. קח סמים מהודו, סמים חדש, אני הבאתי, תריב, תעשן. אז תפתח לי באטרפים. איזה סמים? של העתיד שלי. בבקשה ממך. איזה סמים בחזרה. רגע. וואלה, זה יקר כפרה. אני רוצה, זה העתיד שלי, מה מצפה לי בעתיד, מה מחכה לי. רגעים, הבת שלי כפרה עליה. הייתי. בת שלי בהודו עושה קרחנות. עושה שירים בהודית. קרא לי דיאלה מנקרבתי לי אורניה. קרישנה, קרישנה. עכשיו תספר בעיה שלך מותק. אוקיי. לפי פרחים אני מגלה. בעיה שלי כן מותק. זה שאני רוצה לראות מה צופה לי העתיד. זה לא בעיה. אני חכה לך. רוצה את העתיד שלי. אני מחכה לחתונה. אני רוצה לראות מתי זה יקרה. מתי זה יקרה הכל. מה שמך בארץ מותק? שמי מסן דקארה. זה שמה? זה שם חד פעמי. ואני קצר לך אותו לאבנר. אבנר? אבנר שיהיה אבנר. אבנר הולך. תשן קצת סמים, תשן. הולך. אבנר. לא צריך מוחי ככה, לא צריך, העתיד שלך טוב מוחי. אני זורק אותו פה. בוא, אני אספר. לא בוכה כפרה, אני מהעשן. נחנקתי. זה סמים טוב מותק, זה לא מה אתה מביא פה ג'אנק פוד מרושק ומתנעתיקה. זה סמים טוב מותק, הרי, בוא נגד יאללה איניה. אז אתה מוכן לפתח לי בעתיד? לפתח כפרה. אז אני יאללה. אגלה לך בעתיד ואני אגלה לך דברים טובים. אז מה הקלף הראשון? אני קודם כל צריך על יד נשמה. איך אני אדע מה העתיד שלך עושה?
העתיד שלי. עם מי אתה רוצה שאני אפתח לך בנשמה? איזה נשמה אתה רוצה? שלי. או נשמה של מי? יש לך חברה? בטח, בוודאי. אני אכנס לנשמה שלה ואני אגיד לך איך קוראים אותה. פרעני קרן, מה נשמע? ברוך השם. מה נשמע? קוראים לי קרן, מה איתך? ברוך השם. הכל בסדר? ברוך למה אתה בוגד בי? מי? אני לא, מה פתאום. אתה בוגד בי? מה פתאום? אז אני אעשה לי את נשמה לאמא שלך? מה? יאיר! מה פתאום? למה אתה מאחר? למה אתה לא הגיע הביתה? אם תגיע הביתה! אני הגעתי בזמן. הלו מותק. הלו, כן, מי זה מותק? שלום, שלום וברכה. שמעתי שאתה פותחת בטרות. פותחת בטר, כמה פותחת? כן. שמעליק? יש לי בעיה קטנה. כן מותק. הלך לי הכל בגיל 15, ואני לא יכולה לדבר. אם עבוד איתך בסמים. אתה יכול לעזור לי? אני יכול לעזור לך, אבל זה תלוי. רגע. לא. אני הייתי ראשון. אני דפקתי בדלת. אני אסיים את השיחה ואני... לא, אני התקשרתי אליך ראשון. אני אחבר לך את הסיגר. אני התקשרתי אבל ראשון. טוב, ביי. מה? הלו. ביי. בלי להתקשר עכשיו, בן אדם מדבר, בלי לקוחות, מדבר, אני עולה, הוא לא הגיע, הוא עכשיו אתה... אני הלקוח ראשון! רגע, אתה מסתלבט עליי, מותק? אני לא מסתלבט עליך, אני לקוח ראשון. למה אתה מדבר כמוני? ככה, כי אני באתי לקוח ראשון. שמע מותק, יש לך בעיה, מותק. יש לי בעיה. בזמן האחרון. מה יש? תפתח לי בכנפים, בטרות. תחת או תחת. לא רוצה. אתה לא רוצה? לא. אולי אתה רוצה שקבל 4? לא. אני אצמח שיר? לא. אתה יודע הכל? עודית. יש לנו שיטה בהודית. מה השיטה אומרת, ברגע שאתה עושה את הריקוד ההודי, כן. הכל הולך כמו שצריך. אני שם עליך מוזיקה, כן. אתה תרקוד ריקוד הודי, והכל יעבור לך מותק. הרעדת שרדת. בבקשה, ממש לך מותק. בוא תרקוד מותק. בוא תצטרף אליי, תצטרף לרוחות. הכל יעבור לך, בעזרת איתו יתברך מערישי. אתה מכיר את המערישי? לא, מטפלים בו טוב. מערישי. הוא הגיע במיוחד בשבילנו. קודם לרוחות, תרקוד. תרקוד כפרה, תעשה סמים, קח, תעשה סמים. טוב לך? עובד לך? לא טוב, תעשה בראש. יופי מותק. עכשיו, רגעי, סוגרי. לא צריך הרבה סמים, לא טוב סמים. סמים זה חרא. מה עם אתה? עכשיו אתה צריך משלם לי, פרעני. כמה שיש לך זה טוב לעזור לי. למוריד לנסוע הביתה, בוא נבדוק. בוא נבדוק כמה יש לי. אתה מקבל. עניין. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. בוא נראה אם יש לי עוד. 8, 9, 10. מה עם הטרות? תפתח לי טרות? הנה. לא, עכשיו.